טוב, היום אנחנו בעזרת השם נעסוק בעניין של הפטרת השבוע. תודה רבה, תודה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. טוב, ההפטרה שלנו, הפטרת בעלותך, זה הפטרה שאנחנו פוגשים אותה פעמיים בשנה. פעם אחת אנחנו פוגשים אותה בשבת חנוכה, ופעם השנייה בהפטרת פרשת בעלותך. וההפטרה הזו בעצם כוללת שלוש סיפורים יש בה. ככה אנחנו מחלקים את ההפטרה. החלק הראשון שבו אנחנו עוסקים בסוף פרק ב' בספר זכריה, כולו בעצם נבואה הקשורה לבניין בית המקדש וגאולת ישראל, קיבוץ גלויות לעתיד לבוא. החלק השני שבו אנחנו עוסקים בפרק ג' בספר זכריה, בו אנחנו מפתירים את כל הסיפור המרתק שהיה עם יהושע כהן גדול, איך שהקדוש ברוך הוא עשה לו נס וניצור מכבשן האש, כמו אברהם אבינו בגמרא בפסחים קי"ח עמוד א', כמו חנניה מישאל ועזריה בגמרא במסכת פסחים דף נ"ג עמוד ב', וסנדרין דף סדי ג', ודומה לזה בגמרא במסכת שבת דף סמך זין עמוד א'. כך ראינו גם כן אצל יהושע כהן גדול, הלא זה הוא עוד מוצל מאש. פעמיים מצינו איך שהוא ניצול מכבשן האש, גם בגמרא במסכת סנדרין דף סדי ג' עמוד א', גם במדרש תנחומה פרשת ויקרא סימן ו', גם בפסיקתא דרב כהנא פסקה כ"ד, גם בפרקי דרב אליעזר פרק ל"ג, וגם בירושלמי תענית פרק ה' הלכה ח', פרק ד' הלכה ח'. אז שמה בכל המקורות האלה שאני הזכרתי רואים איך שהוא ניצול מכבשן האש. כיוצא בזה ראינו אצל מור עוקבה, מור עוקבה גם כן הגמרא אומרת בכתובות דף ס"ז עמוד ב' איך שהוא ניצול מאש, אבל אל טיפה נחרחו לו הרגליים, אז אשתו אמרה תרים את הרגליים שלך עליי. כיוצא בזה ראינו על רבי זרה בגמרא במסכת בבא מציעה בדף פ' עמוד א' למטה, לכן הוא נקרא קטינה חריך שקה. רואים חכמי ישראל איך שהיו נכנסים וגזרו עליהם לקלוט בתוך כבשן האש, והקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים ונפלאות. גם יהושע הכהן גדול, אומר הירושלמי בתענית שם פרק ד', היו 80,000 פרחי כהונה בזמן החורבן, ראו איך שהקדוש ברוך הוא מחריב את בית אלוהינו, אמרו הייתכן הבית שבו השראת השכינה נמצאת ככה נשרף, עלה על הכבשן. הנה רק יום ראשון האחרון בערב חזרנו לומר תיקון רחל, לא להפסיד את זה. מראש חודש ניסן אמרנו רק תיקון לאה, אבל עכשיו כבר מיום ראשון בערב לליל ג' סיוון כבר חזרנו לומר תיקון חצות מלא, תיקון חצות שלם, תיקון רחל. אדם יחשוב על חורבן בית המקדש, ושם אומר הירושלמי 80,000 פרחי כהונה ראו שם בית המוקד, את המדורות שהיו בבית המקדש. היו המשנה אומרת במסכת תמיד שהיה שם שלוש מדורות, ובאותו המקום שהיה בית המוקד, בית הבתינס, כל זה, ראו את זה הכהנים, אמרו הייתכן בית אלוהינו חרב ואנחנו נשארים כאן. ישר 80,000 פרחי כהונה נכנסו ונהרגו על קידוש השם, על כבשן האש. הפוסקים דנו מי התיר להם, לכאורה זה מאבד עצמו לדעת, זה סוגיה בפני עצמה, סוגיה מאוד ארוכה. היחיד מתוך אותם 80,000 פרחי כהונה שנכנסו ונשאר חי, הלא הוא יהושע כהן גדול. אז פעמיים מצינו שיהושע כהן גדול עלה על הכבשן ונשרף, אחד בימי נבוכדנצר, נבוכדנצר, צריך לומר מלרע לפי הדקדוק, והפעם השנייה בזמן החורבן, כמו שכתוב בירושלמי שם פרק ד' הלכה ממסכת תענית. והחלק השלישי שבהפטרה בעצם זה סיפור שהיה מחזה שזכריה הנביא ראה במראה הגדול, איך שהוא ראה עצי זית, שמתוך העצי זית יוצאים שם ענפים, ומהענפים תלויים שם מנורות, וכל מנורה יש לה שבעה קנים, והעצים, הזיתים מתמסקים, מוסקים מעליהן, ולא אף אחד לא מוסק אותם, וככה יורד שמן בעצם לתוך המנורה. זה בעצם שלושת הנושאים שיש לנו בהפטרה של השבוע. אז איזה נושאים אתם בוחרים שאני אדבר? הנושא הראשון, השני או השלישי?
שלושתם. טוב, בוא נראה מה נספיק. אז אם אתה אמרת שלושתם, רוני, בשביל זה צריך שלוש שעות. אז בוא נראה מה נספיק בזמן הקצר שיש לנו. הפסוק אומר בהתחלה, כמו שאמרנו, נבואה שהנביא מתנבא לעם ישראל ואומר על הגאולה העתידה. איזה גאולה שמחה הולכת להיות לנו. אומר הנביא, רוני ושמחי בת ציון. מי זה רונים ומי זה שמחי? ולמה אמר לשון יחיד? למה לא אמר לשון רבים? היה צריך להגיד רונו ושמחו בני ציון. למה הפסוק אומר רוני ושמחי בת ציון? כי נניבה ושכנתי ותוכך, נאום אדוני. ונלוו גויים רבים אל אדוני ביום ההוא, והיו לי לעם, ושכנתי ותוכך, וידעת כי אדוני צבאות שלחני אלייך. ונחל אדוני את יהודה חלקו על אדמת הקודש, ובהר עוד בירושלים, הס כל בשר מפני אדוני, כי נעור ממעון קודשו. זה בעצם הנושא הראשון של ההפטרה, שבו אנחנו מדברים על הגאולה העתידה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לעם ישראל. עד עכשיו היית בגלות, עד עכשיו היית בצער, היית בייסורים, עכשיו הגיע הזמן של השמחה שלך. רוני ושמחי בת ציון. למה אמר את זה בלשון יחיד? למה לא אמר בלשון רבים? אומר מרן החידה עליו השלום, פירוש אחד אומר הרב חידה, אלא כאשר עם ישראל רוצים להיגאל, אומר הנביא, חבו עצבים אפרים הנחלו. אומר הירושלמי בתחילת מסרת פאה, פרק א' הלכה א', בואו ראה דורו של אחאב שהיו עובדים עבודה זרה, ואף על פי כן היו הולכים ונוצחים במלחמה. למה? כיוון שהיה ביניהם אחדות. מרן החידה, רוני ושמחי בלשון דירה בסחירות או פה או שם, אז אומרים לך ברחוב הזה זה רק לאנש. אם אין לך שתי סלסולים עד למטה ולא תלבש גלגל ספר על הראש, אתה אין לך כניסה שם. מחילה מהכבוד, אנחנו מכבדים את כולם, אוהבים את כולם ולומדים בתורה של כולם, אבל אני אומר לכם, זה מעשים שבכל יום צריך לסלק את השנאת חינם, להרבות אהבה ואחווה. אומר הרב חידה, רוני ושמחי, כאשר עם ישראל יהיה באחדות, ירינה, יהיה שמחה, יהיה צהלה לעם ישראל. אומר המדרש בשיר השירים, עשרה לשונות של גאולה הקדוש ברוך הוא גואל את עם ישראל. רינה, שמחה, צהלה, דיצה, כל הלשונות האלה, זה מגיע לנו, אבל זה הקדוש ברוך הוא מחכה שנהיה באחדות. ולזוהר הקדוש כותב בזוהר חדש, פרשת נוח, בדף למד עמוד א', אומר הזוהר הקדוש שם, המעשה שהיה ברבי אליעזר הגדול ותלמידו רבי עקיבא בן יוסף, היו ביחד, למדו תורה ודענו ביניהם עד מתי יהיה זה לנו למוקש. גלות אדום מתארכת, וזה היה בזמנם שהם ראו את המקדש, ככה מוכח בגמרא בשלהי מכות דף כ"ד. הם דנו על גלות אדום, למה היא מתארכת. שאל אותו רבי עקיבא את רבי אליעזר, אמר לו, רבנו, מפני מה גלות אדום מתארכת ויש לה זמן גדול? למה? שכל גלות ראינו לה קץ, ופה לא ראינו קץ. לכן הפסוק אומר, קץ שם לחושך. מי זה החושך? זה הגלות. הקדוש ברוך הוא שם לקץ, אבל אנחנו לא רואים את הקץ. אז הזוהר הקדוש כותב שהגלות הזאת היינו כבר צריכים להיגאל בה כבר בתחילת האלף השישי. והזוהר הקדוש כותב תאריך מפורש על זמן הגאולה. אז איך לא נגאלנו? אז הרב כדורי עליו השלום היה אומר לתלמידים שלו שוודאי התאריך שכתב אותו הזוהר הקדוש, והתאריך שכתב אותו החסד לאברהם, וכל המקובלים, וברמב"ם כתוב גם כן רמז לתאריך, והחתם סופר כתב, ועוד גדולי עולם שכתבו קיצים, הוא אמר כולם היה גאולות, אבל היה גאולה לנשמה ולא גאולה לגוף. הוא אומר, גאולה לגופים שלנו עדיין נשארנו בגלות. הוא אומר, הנשמה שלנו מבחינה מסוימת, בכל תאריך שכתוב לנו, גם הזוהר וגם החסד לאברהם וכל התאריכים האחרים שכתבו כולם, ויש לזה ראיות מהפסוקים בספר דניאל בפרק י"ב, אומר, כל התאריכים נכונים, ובכל תאריך עם ישראל עבר תהליך של גאולה מסוימת, רק הגאולה הייתה גאולת הנשמה ולא גאולת הגוף. גאולת הגוף אנחנו עכשיו גם צריכים, הגוף הנגוף, אבל גם הוא יגיל ויגל וישמח ליבנו. אנחנו מחכים, אף בשרי ישכון לבטח, גם הבשר, גם הגשמיות, הגוף הנגוף, גם הוא צריך להגיע בעצם לעניין של חלק ונחלה,
ועניין של שמחה. אומר הזוהר הקדוש בזוהר החדש נוח דף למד, אם יהיו, אמר לו רבי אליעזר לרבי עקיבא, אז אנחנו לא רואים שם זמן של קץ. אמר לו, אתה לא יודע, הגאולה האחרונה תלויה בדבר אחד, אך ורק בתשובה. ובא לציון גואל ולשב ופשע ביעקב. כשאנחנו ישראל קדושים חוזרים בתשובה, מקבלים עלינו עול מלכות שמיים, הקדוש ברוך הוא מביא לנו את הגאולה ברחמים, וברחמים גדולים הקבצך. אומר הזוהר הקדוש שם בזוהר החדש דבר פלא. אמר לו, אז אם כך, שאל אותו רבי עקיבא את רבי אליעזר, כבוד הרב, אתה אומר שכל הגאולה תלויה בתשובה, איך יכול להיות שאלה יהודי המזרח, אלה יהודי המערב, באותו רגע כולם יחזרו בתשובה? הייתכן כזה דבר? יש את האלה בדרום תל אביב, חביבי, יש את האלה בדרום קוריאה, יש את היהודים הנידחים שנמצאים, אני יודע מה, יש להם בתי מלון בתאילנד. תגיד, איך כולם יחזרו בתשובה באותו יום, באותו רגע, באותו שעה? כביכול, אמר לו, אז מה, נשאר חס ושלום בגלות? אמר לו רבי אליעזר לרבי עקיבא, אילו יהיו כנישתחדה, אם יהיו עדה אחת, לא כתוב מספר, אילן אתה אומר 10, לא כתוב מספר, בזוהר הקדוש כתוב, אתה יכול להגיד פירושים, הזוהר הקדוש אומר, אם יהיו כנישתחדה, אם יהיו עדה אחת, שהם כולם יקבלו עליהם תשובה, או רישק נשתה, או ראשי העם. זאת אומרת, יש שתי אופציות, אומר רבי אליעזר, בשביל הגאולה. או שהראשים שבעם יקבלו על עצמם המנהיגים, התלמידי חכמים, גבאי בית הכנסת, אלה שהם ראשי העם, הם מקבלים על עצמם תשובה. או זה, או כנישתחדה, אלו יהיו הבנתו, העדה אחת, בית הכנסת אחת, מקום אחד, חסידות אחת, מבצר אחד של תורה, שיקבלו על עצמה מצוות התשובה, ומיד יהיו נגאלים. זה דברי הזוהר הקדוש בזוהר חדש פרשת נוח דף למד. אומר הרב חידה, לפי זה אף לבפה למה שכתוב פה בפסוק, רוני ושמחי בת ציון, למה אמר בלשון יחיד? רמז לך על מה? על עם ישראל, ברגע שיהיו כנישתחדה מיד יחזרו. איך זה רמוז בפסוק? אומר, תעשה חשבון, רוני רש ושמחי וב בת בית ציון צדי, תהפוך את האותיות של הראשי תיבות, יוצא ציבור. כשיהיה ציבור, עכשיו תגיד עשרה, כשיש ציבור, שיש השראת השכינה, כמו שכתוב בגמרא בסנהדרין דף למד זין, שיש השראת השכינה, אז זוכים בעצם לקרב את הגאולה. זה רמז פה, רוני ושמחי בציון, כי הנה ניבה ושכנתי בתוכך נאום השם. עוד אומר המדרש, מדרש כותב בפסיקתא, כותב פה כמה וכמה פירושים אפלה ופלה. אומר המדרש, רוני ושמחי בציון, לעתיד לבוא באים אומות העולם. הקדוש ברוך הוא אומר להם, תודה רבה, הקדוש ברוך הוא אומר להם, תגידו לי, למה לא קיבלתם עליכם עול תורה ומצוות? הוא אומר, למה לא קיבלנו? לא נתת לנו את התורה. אומר, היה לכם הזדמנות, למה לא קיבלתם? ולא זו בלבד שלא קיבלתם את התורה, הלכתם לעבוד עבודה זרה, פסילים, כל מיני בבושקות למיניהם, הלכתם, עבדתם להם. אמרו לו, מה אתה רוצה? זה מה שאנחנו גדלנו, זה מה שקיבלנו. אמר להם, טוב, אני לא אדון אתכם. מיד אומר המדרש בפסיקתא, הקדוש ברוך הוא קורא לכל הגרים בעולם, הולך מוסף אותם, וזה מיליונים של גרים. אומר להם, בואו, עכשיו אתם תגידו להם דברי תוכחה. באים כל אותם הגרים, אומרים לאומות העולם, איך אתם עבדתם עבודה זרה, הלכתם אחרי ההבל ויבלו, הלכתם אחרי האבל וריק. הנה עכשיו בהודו, כבר שבועיים אתה שומע, לקחו לך, ראו שלא עוזר להם כלום, הביאו טרקטורים, אלפים אלפים של פסילים, של אלילים, וזה עיר, מדינה, הודו, זה לא עיר, זה מדינה, יש שם למעלה ממיליארד אנשים. זרקו שם עשרות אלפים של פסילים, תגיד, זה נבואה שכתוב לנו פה, והאלילים קרות יקרתו לתקן עולם במלכות שדי. אתה רואה בעיניים אנשים שאלפי שנה, מאות שנים עובדים לאלילים, עובדי עבודה זרה.
והנה עכשיו הם מבינים ששום דבר לא יכול לעזור להם, רק הקדוש ברוך הוא. כבר ההוא מרומא גם כן מהוותיקן הבין את זה, לכן הוא פרש לפני כמה שנים. אז הקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו פה, אומר המדרש, באים הגרים ואומרים להם, איך אתם עבדתם עבודה זרה? ומה זה, איך אנחנו עבדנו? זה מה שאנחנו מכירים. אמרו, אומרים להם הגרים, גם אנחנו גדלנו על עבודה זרה, ובכל זאת לא הפסקנו לעבוד אותה ועבדנו לקדוש ברוך הוא. אז זוכר הקדוש כותב פרשת בראשית, תראו שמה בדפים של דף למתת ומם שם, אז זוכר הקדוש כותב שבשבע היכלות למעלה בגן עדן, יש שבע היכלות. אומר, יש שם היכל מיוחד של הגרים. אומר הזוהר הקדוש, אתה יודע איפה הגרים נמצאים בגן העדן? יש להם, הגרים יש להם קיר שקוף, מחיצה, בינם לבין הגיהנם. והקדוש ברוך הוא מרים אותם כל יום למעלה, והם רואים את החברים שלהם, את בני המשפחה שלהם, הגויים, רואים אותם שם, ניצלים בתוך הצוהר או תחת. והם באים ומשוררים לקדוש ברוך הוא באותה שעה, איזה נחת רוח נעשה לבורא העולם. ריבונו של עולם, איך הצלת אותנו לא להיות כמוהם? איך קרבת אותנו לעבודתך? אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות. איך אתה קרבת אותנו אליך? המדרש כותב במדרש הנעלם, זוהר הקדוש כותב וירא קי"ד. זוהר הקדוש כותב העריך בזה הרב עמק המלך, וגם הגאון הלשם, בעל הלשם שבו והחלמה, בספר שלו הדעה והשכל, העריך בזה ואומר שם שלעתיד לבוא עתידים הצדיקים להחיות מתים. איזה מתים? הם עתידים להחיות גרים, ואותם הגרים האלה באים ומתגיירים. אלה שלא זכו להתגייר ורצו להתגייר, הרי הם לא מקבלים גרים למות המשיח. ככה גמרא דרשה ביבמות בפרק שני. אומר, אז עכשיו הם כן יקבלו אותם. מתי? לעתיד לבוא, אחרי התחייה, הקדוש ברוך הוא יקבל גרים. וזה חידוש, וזה שיעור בפני עצמו, איך יכול להיות שיהיה גרים לעתיד לבוא? אבל זה מבואר פה הפסוק. רוני ושמחי בציון, כי הנני בא, ושכנתי בתוכך נאום השם, אחרי שיהיה השראת השכינה, מה יהיה אחר כך? מוישה, מה כתוב? ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא. כל אומות העולם יבואו ויגידו, גם אנחנו רוצים להיות משרתים, משרתי העליון, לשרת לקדוש ברוך הוא. מה זה ונלוו? יתחברו אומות העולם, גויים רבים, והיו לי לעם, גם הם יאמינו בי. וזה מה שאומר אחר כך, ושכנתי ותוכך, וידעת כי השם צבאות שלחני אלייך. כי עיקר הנגב, כי עיקר הגאולה זה בשביל עם ישראל. עיקר הגאולה זה בשבילנו. אחר כך כתוב, ונחל השם את יהודה, חלקו על אדמת הקודש. הקדוש ברוך הוא ינחיל לעם ישראל לעתיד לבוא את חלקו על אדמת הקודש בארץ ישראל כמו בימי קדם. כבר עם ישראל לא יהיה לך, יבואו מפקד האוכלוסין ויגידו לך, אתה יודע, כבר למעלה ממיליון ישראלים יצאו מהארץ, יגרו לארצות הברית. לא, אלא כולם ירצו לבוא פה. וזה חידוש נפלא שכותב אותו רבי נתן אייבשיץ עליו השלום. אומר רבי נתן אייבשיץ, דבר פלא פלאות. אומר רבי נתן אייבשיץ, מה זה סוד הפסוק שאנחנו אומרים שם בספר ירמיהו, בפרק ת'. ויאמר השם, שאלו שם, הגמרא אומרת במסכת מציאה, דף פ' עמוד א' למטה פ' עמוד ב', בנדרים גם כן, בדף פ' א' עמוד א'. הגמרא אומרת שם על הפסוק בירמיהו פרק ת', זה הפטרה שאנחנו מפטירים אותה בבוקר של תשעה באב. ושם כתוב, פסוק מוכר, שם אנחנו אומרים, על מה עבדה הארץ? ויאמר השם על עוזבה מתורתי, אומרת הגמרא, שאלו לחוכמה, שאלו לנביאים, שאלו לכולם. עד שבא הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו ואמר, על עוזבה מתורתי, אמר רב שלא ברכו בתורה תחילה. והגמרא אומרת בירושלמי, מסכת חגיגה, בפרק א' דעל חזיין, שמה בדף ו' הירושלמי אומר, דע לך, מעשה היה בימי רבנו הקדוש ביהודה הנשיא. יום אחד קרא לשלושת בחירי תלמידיו, רבי חייא, רבי עמא, רבי עשה. שלושת תלמידיו של רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא. אמר להם, אני ממנה אתכם שליחים, שלושתכם עכשיו הולכים, תרים את כל הארץ, כל ארץ ישראל, מדן ועד באר שבע,
ממטולה ועד אילת. בסדר? מה אתה רוצה כבוד הרב? לכו תבדקו שבכל מקום יש תלמוד תורה, יש מלמדי מקרא, יש מלמדי משנה, יודעים ללמוד תורה, יש לך תלמודי תורה פעילים. אומר הירושלמי, והנה הלכו רבי חייא ורבי עמא ורבי עשה, הלכו ממקום למקום עד שהגיעו לעיר אחת, לא כתוב את השם שלה. הגיעו לאותה עיר וראו שאין שם לא מלמד מקרא ולא מלמד משנה ולא אלפבטה ולא כלום. באו אליהם, נכנסו לעיר, אמרו, תקראו לנו בבקשה אלה הנטורי קרתא, שומרי העיר. איפה נמצאים השומרים? השומרים עושים חברת אבטחה? אביא לכם. ישר הלכו לקראו לחברת אבטחה. אלה רוסים, יש להם שם בלוטות גדולות, שרירים גדולים, כל מיני אני יודע מה, אריות, חביבי, כל אחד 1.90 מטר, 2 מטר, אריות, כולם ז'לובים. ואנחנו, הנה, הנה הבאנו לך כבוד הרב, תראה איזה חברת אבטחה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. פה אין כניסה, רק קוד, אם אתה מהיישוב אתה נכנס, אם לא אין לך קוד כניסה. היה לי כזה שיעור פעם בצפון, בימי שלישי, אחד המושבים שם בקלנית, אז זה מול צלמון. אז שם כל פעם היינו צריכים לחכות להמתין עד שנתקשר לקוד, אז אנחנו נכנסים. אתה מבין? יש קוד, גם למעלה בעולם העליון יש קוד, כרטיס כניסה, זה טוב, זה קשור להמשך. והנה אומר הירושלמי, מספר, הגיעו שם, אומרים להם, תביאו, הביאו אותם את החברת הבטחה. אומרים להם, אף לב אפלה, אבל אלה חרוב הקרתה, אלה מחריבי העיר, אנחנו ביקשנו משומרי העיר. בואו לכבוד הרב, מה אתה רוצה? אלה חברת הבטחה, אמרת שומרי העיר, הבאנו לך שומרי העיר. אמר להם, לא, אלה מחריבי העיר. למה הם מחריבי העיר? הם שומרים על העם. כיוון שהם נותנים לאנשים ביטחון באדם ולא להישען על אבינו שבשמיים. כך הסביר שם הקורבן העידה, מפרשה ירושלמי. לא, כבוד הרב, אז איפה נטורי קרתא? אמר להם, נטורי קרתא אלו שמלמדים את התינוקות של בית רבן את החמישה חומשי תורה, אלו שמלמדים את המשניות, שישה סדרי משנה, הם נקראים שומרי העיר. הרי זה אומר ירושלמי שמה, ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אבל על תורה הקדוש ברוך הוא לא ויתר. אומר רבי יונתן אייבשיץ, תגיד, למה הפסוק כשאמר על מה עבדה הארץ ויאמר השם ארזה מתורתי, מה פירוש על מה עבדה הארץ? תגיד, אם עם ישראל חטא, מה הארץ חטאה? מה הקשר? זה שעם ישראל חטא, ארץ ישראל חטא, זה הארץ, זה קרקע עולם עומדת. למה הארץ? על מה עבדה הארץ? על עוזבה מתורתי. אומר רבי נתן אייבשיץ עליו השלום, כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, בורא העולם נתן תורה שבכתב ותורה שבעל פה. בתורה שבכתב היא תורה מוגבלת, זה מה יש, קד קישוטי קלה, 24 ספרים, זה מה יש. אבל בתורה שבעל פה זה לא כך, אלא כמה שתעמיק בה, כמה שתעיין בה, כמה שאתה תוכל תלמד אותה, כמה שתבכה עליה, תדלה מתוכה פנינים על גבי פנינים, רמזים, פשט, רמז דרסות. איך כותב הגאון הקדוש רבנו בנימין הכהן ויטלי הרבח, כותב תלמידו של הרמז, אומר, זה נקרא גבול בנימין, כותב, זה נקרא בדיוק מה שאנחנו קוראים פרדס התורה. פרדס, תעשה גימטריה, כמה יצא לך פרדס? פיירש, יפה מאוד, 344, תוסיף את הכולל, משה, משה, פרדס, גימטריה, משה, כך כותב הרבה, אומר, בכל פרדס התורה, שזה בעצם זכרו תורת משה עבדי, כמו שכתוב במלאכי, אז זה נקרא בעצם פרדס התורה, זה כל הפנינים שיש בתורה. אומר רבי נתן אייבשיץ עליו השלום, תורה שבכתב מוגבלת, תורה שבעל פה היא לא מוגבלת, כמה שתעיין בה, כמה שאתה תתמיד בה, ככה הקדוש ברוך הוא יגלה לך באין סוף. נמצא שהתורה שבעל פה יכולה להתרחב. אומר רבי נתן אייבשיץ, הגמרא אומרת בסוף כתובות שארץ ישראל נקראת ארץ הצבי. למה? שארץ הצבי, כמו הצבי נמתח העור שלו, ככה ארץ ישראל היא נמתחת. אז המדרש כותב גם כן, עתידה ירושלים שתגיע עד שערי דמשק, כך כתוב במדרש רבה בשיר השירים סימן זיין, ועתידה ירושלים שתגיע עד איפה? עד כיסא הכבוד. והמדרש למד את זה מהפסוק ימין
ושמאל תפרוצי ואת השם תעריצי. אנחנו אומרים את זה כל שבת בקבלת שבת. מפה המדרש למד שירושלים עתידה להתרחב, ארץ ישראל מתרחבת, ירושלים מתרחבת. אומר רבן נתנאי וישיץ, מה פירוש ירושלים מתרחבת, ארץ ישראל מתרחבת? אומר הרב, קדושת ארץ ישראל, ארץ הצבי, תלויה בקדושת התורה שאנחנו לומדים. לפי התורה שאנחנו לומדים ומעמיקים ומחדשים בה, ככה נהיה הרחבה לירושלים, ככה נהיה הרחבה לארץ הקודש. אומר הרב עליו השלום, אומר, לפי זה אנחנו נבין מתוק מדבש ונופת צופים, מה כתוב פה בהפטרה? ונלבו גויים ושכנתי בתוכך נאום השם. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אני הולך לבוא ולשכון אצלכם. אומר הרב, תדעו לכם, ונלבו גויים רבים אל השם, ביום ההוא היו לי לעם ושכנתי בתוכך וידעת כי השם צבאות שלחני אלייך, ונחל השם את יהודה חלקו על אדמת הקודש ובחר עוד בירושלים. מה אמרנו? מה שאלנו? למה הפסוק אומר, על מה עבדה הארץ? הוא אומר, אתה יודע למה על מה עבדה הארץ? על עוזבם את תורתי, את תורה שבעל פה. ולכן, מה אמרנו? כשהרחבת הארץ תלויה בלימוד התורה, לכן עבדה הארץ. לפי זה, ביארנו בסייעתא דשמיא את דברי הגמרא במסכת בבא בתרא דף קנ"ח עמוד ב'. הגמרא אומרת שם, אמר ביזרה, שמע מינה אווירה עד ארץ ישראל, מחכים. מה פירוש? אדם יושב בארץ ישראל, נהיה לו יישוב הדעת, ובכל ארץ ישראל, ירושלים זה מקור השמחה, שנאמר, מסוס כל הארץ, הר ציון, נרקטי צפון. אומר הזר הקדוש בזוהר החדש פרשת ויצא דף למד וב, כל מי שנכנס לירושלים, שורה עליו השמחה. אני 9 שנים לא גרתי בירושלים, הייתי אומר לקדוש ברוך הוא, כל יום התפללתי לקדוש ברוך הוא, מתי אני אחזור לירושלים, אני רוצה להיות שמח, מסוס כל הארץ. אז אומר הגאון רבי יוסף פונטרימולי עליו השלום, בעל מחבר ספר פני יוסף, בעל מחבר ספר פנים במשפט על חושן משפט, בנו של הגאון רבי, הגאון בעל הפתח הדביר, נכדו של הגאון בעל צפיחית בדבש, היה גאון עולם. אז הוא מפרש לפי זה, אף לבפלה, לפי רבו נתנה ושיצזה והפסוקים שדיברנו, מפרש כאן את הפסוקים של ההפטרה. אומר הרב עליו השלום, אומר, נמצא שהרחבת ארץ ישראל תלויה במה? בעסק התורה. אומר הרב, לפי זה מובן הפסוק. אומר הפסוק, רוני ושמחי בציון, רוני בתורה שבכתב, ושמחי בתורה שבעל פה, כי הקדוש ברוך הוא חד בפלפול הדאורייתא. כי במידה זו שאתם מרחיבים גבול התורה, גם אני אעשה זאת לכם. אתם לומדים תורה, מה כתוב אחר כך? כי הנני בה ושכנתי בתוכך, והשראת השכינה הזו מגדלת את הרחבת המקום. זה סיפרו על החתם סופר. סיפרו על החתם סופר שהמקום של הבית מדרש שלו לא היה מכיל יותר מ-200 איש. ובפועל היו לומדים אצלו בבית המדרש יום יום קרוב ל-300 תלמידים. והתפלו, אמרו, איך יכול להיות שבשעת השיעור שלו אפשר לשבת 300 תלמידים? זה נקרא הרחיבי מקום ההולך מצדותי חזקי. זה רחבת המקום. אז אומר הרב, הוא כמו שעד עתה תורה שבעל פה נעלמה מעיני הגויים ורק לישראל ניתנה, ובעת הגאולה ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא שיתגיירו ויעסקו גם הם בתורה שבעל פה ויתרבו ההוגים בה, כן ירבה וכן יפרוץ גבול ארץ ישראל עד אין קץ. אומר, לכן עם ישראל זוכים לתורה. מתי עם ישראל זוכים לתורה? מתי עם ישראל זוכים על מה עבדה ארץ? על עוזם את תורתי תורה שבעל פה. כלומר, יצא לנו מפה שאדם שרוצה יישוב הדעת לפי איך שהוא עוסק בתורה שבעל פה. כאשר אדם עוסק בתורה שבעל פה טוב, כך הוא זוכה ליישוב הדעת. לכן תראו האקלים שבארץ ישראל, יגידו לך החקלאים, כל סוג פירות שתגדל בארץ, הכל מקבל. גם מבחינת האקלים תמיד זה נוח פה. החורף פה חורף, הקיץ הוא קיץ, תמיד אתה, יש לך נעים ביום ובלילה, אז זה השתבח שם. לכן רבנו יוסף חיים כותב שגם אם אדם חם לו מאוד, לא יגיד, מה זה פה? חם פה יותר מדי. טוב, להגיד חם יותר מדי אולי אפשר, אבל להגיד איזה ארץ זו, אומר חס ושלום, הרי זה בכלל מוציא דיבה כמו מרגלים. כך כותב הגאון רבי יוסף חיים עליו השלום, בבן יהוידע. אז זה אומר, לכן מפה תלמד, מפה נלמד כמה אנחנו צריכים להיות מאושרים ושמחים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו פה. עכשיו, תראו מה כותב הגאון רבי יחזקאל עזרא הלוי עליו השלום. אספר לכם עליו סיפור.
הרב יחזקאל עזרא הלוי, זה ספר, אני לא יודע עדיין אם יש איזה רב שדרש ממנו, אולי אפילו אף אחד, כי זה רק יצא ממש בימים האחרונים, הספר הזה, זה יצא מכתב יד, אחרי קרוב ל-100 שנה מזמן חיבורו, עוד ראינו את זה בכתב יד אצל המנוח, משה חי שרבני, זיכרונו לברכה, והבן שלו, רבי בן ציון, זיכרונו לברכה, הגה וסידר, גם אנוכי הקטן שניבדל לחיים לפני קרוב ל-15 שנה, גם הייתי עזר וסיוע בספר הזה, כמו עוד הרבה וטובים. בספר הזה פלא פלאות, כולו חיבור על התורה, על ההפטרה, בהלכה, כמו בן איש חי, ויש שם סיפורים לא שמעתם אוזן מעולם. אחד הסיפורים ראיתי שם, ממש אתמול, אומר, היה בבגדד, היה גדול הרבנים, הוא רב רבנן של כל החכמים שהיו שם, ותדעו לכם, גם בפרס, ואפגניסטן, משהד, כל המקומות האלה, הם רבנים שהיו באותם המקומות, כולם באו ללמוד תורה בבגדד, בבית מדרש הגדול צלת זלחה, שהקים אותו וייסד אותו, סטאי, חכם עבדאללה סומך, זכר צדיק לברכה, בעל זבחי צדק, עליו השלום. והוא, תשמעו סיפור, איך הוא נולד לעולם, זה מבהיל על הרעיון. זה כתוב, ראיתי אותו אתמול, מכתב יד, סיפור חדש יצא. אבא שלו של הרב עבדאללה סומך, קראו לו הגביר, אמרומם, רבי אברהם סומך, עליו השלום. והוא, רבי אברהם סומך, עד היום יש לו צאצאים בהרבה מקומות בארץ, יש משפחת סומך, משפחת סופר, הם גם צאצאים שלו, הרבה צאצאים יש לרב. והוא היה עשיר גדול מאוד. אבל הקדוש ברוך הוא בירך אותו בעושר, וגם בירך אותו באושר. ברור עולם בירך אותו בממון, אבל ידע גם כן, יש מפזר, ונותן, הוא ידע גם כן לתת, בנוסף. והנה, הוא בא לאשתו הגברת, אמר לה, אשתי היקרה, אני בעזרת השם, כל כמה שבועות, אני הולך לשוק בבגדד, הולך קונה לך שמה, פחים של שמן, חביות, ואת תלכי, תביא את זה לכל הבעלי בתים הנזקקים בבית המדרש. את יודעת, משפחות נזקקות, את מכירה. למה דרך נשים, הן מכירות, הן יודעות מה פה, מה הוא חסר לו. את תדאגי לכולם שיהיה להם שמן לשבת, שמן לאכילה, שמן למאור. אני מבקש ממך, כשנגמר כל חודש, תבואי, ניתן לך עוד. ככה היה במשך תקופה. והנה מספר חכם חזקאל עזרא הלוי עליו השלום, אומר, והנה היה אשתו הרבנית, אשתו הגברת, אשתו של הרב רבי אברהם סומך, עובר תקופה והיא לא באה אליו. אז הוא יום שישי בא אצלה, אומר לה, תגידי ביתי, סיכמנו כל ערב שבת את הולכת מביאה שמן לבעלי בתים, זה הזכות שלנו, בזכות זה נזכה לבנים חכמים שאירו בתורה. ככה הגמרא לימדה אותנו, מסכת שבת כ"ג עמוד ב'. מה, את לא מחלקת? הפסקת לחלק? הרי לפי הזמן כבר היה צריך להיגמר. אמרה לו, יא ריפי, יא סידי, עיוני, בוא איתי למרתף, תראה איזה פלאות הקדוש ברוך הוא עשה. מספר הרב, הוא יורד איתה למרתף, והוא רואה את החביות מלאות. ריבון העלמא, את לא מחלקת? אומרת, כבודו, בעלי היקר, אני מחלקת כמצוותך כל יום שישי, אבל נעשה נס וכל הקדים של השמן יהיה בהם ברכה. אומר הרב יחזקאל עזרא הלוי, לא עבר זמן וזכו לבן רבי עבדאללה סומך שאיר את כל שמי היהדות. אז תראה מה זה, איזה דברים. אז הוא עליו השלום, הוא הגיע מבגדד פה לשכונה, לשושנים לדוד, לשכונת הבוחרים פה, והוא ייסד יחד עם דודו של הבן איש חי את בית הכנסת המפורסם שושנים לדוד, והוא היה הרב של המקום, והוא היה בחברות היחד עם הגאון המקובל הרב יעקב חיים סופר, בעל הכף החיים. במעשה שהיה איתו, אם כבר סיפרנו סיפור, ספר לכם עוד סיפור. והנה הרב יחזקאל עזרא הלוי היה לומד כל יום ביחד עם הרב כף החיים, כל יום לומדים ביחד. וכמו שהרב כף החיים, תדעו לכם, כתב חיבור מדהים על השולחן ערוך, אותו דבר גם כן כתב חיבור הגאון הרב יחזקאל עזרא הלוי, ואני הקטן ראיתי אותו בכתב יד, עדיין לא יצא לאור. אני ראיתי אותו, למדתי בו. כמו יש כף החיים, בעזרת השם עוד יבוא יום יצא, יהיה חיבור כמו כף החיים, חיבור של הרב
ושם הוא כותב, ושמעתי מחכם רבי חטרש יוסף חיים נרו בדרשתו. זאת אומרת, כתב את זה בחיי חיותו בבגדד, חידושי תורה שהוא שמע מהרב יוסף חיים עליו השלום. והנה הוא מספר סיפור נורא, היו לומדים חברות ההוא והקף החיים. בלילה אחת, בשעה שלמדו, אתם יודעים איך לומדים. הגמרא אומרת בסנהדרין כ"ד, שבבלים לומדים, מה הם? שונאים זה לזה בהלכה. תלמידי החכמים שבארץ ישראל כשמן, נוחים זה לזה. אבל תלמידי החכמים שבבבל אומרת הגמרא, אלה הריות, אחד צועק על השני. מורבי סיפר לי שהרב יעקב מוסף עליו השלום היה נותן פה דרשה בשבת בשושנים לדוד, היו שומעים אותו עד השטיבלך בית ישראל את הקול שלו. מוסבי היה הרב של מחנה יהודה, של בית הכנסת מנחת יהודה, והיה בא שם הגאון הרב סלמן חוגי עבודי עליו השלום, והיה מגיע שם הגאון הרב יחזקאל מחלב, הגאונים, יום אחד נספר לכם עליהם, ושם היה הרב אפרים הכהן זילחה, וגדולי עולם מקובלים שישבו באותו בית מדרש. אומר, בשוק, עם כל הירקנים, היו שומעים את הצעקות שלהם עד שמה. מה? בלימוד של הגמרא. והנה יום אחד, הרב יחזקאל עזרא הלוי, לומד עם הרב כף החיים, למדו, זה אומר אסור, זה אומר מותר, הוא אומר היה מפה, זה אומר היה משם, שניהם התעצבנו אחד על השני, סגרו את הספר, וכל אחד הלך לדרכו. והנה, הרב יחזקאל עזרא הלוי מגיע לבית, אשתו אומרת לו, באת היום מוקדם, וזה, אמר לה, מה אגיד לך? היה איזה עניין, עניין חשוב. טוב, איפה המטעמים, איפה הדברים, יושבים. מברך שהכל נהיה בדברו, שותה משהו, לגימה אחת, שתיים, אני צריך לצאת. איפה? אני אספר לך, עכשיו אני צריך לצאת. שוב לובש את המלבוש שלו, הזבון שלו, לובש את הג'יבה, לובש את התרבוש, ולא כמו אנחנו בעוונות לובשים את ה... מלבושים של האירופיים, לא בשביל את המלבוש האמיתי המסורתי, הולך. הוא הולך באמצע הדרך את מי הוא פוגש? מולו את הרב כף החיים. אמר לו, כבודו, אשלון נעק, אשלון כיפק. אמר לו, ברוך השם, חמדולילה. הוא אין כתרוח, אינתה, איפה אתה הולך? אמר לו, אנא כתרוח, בלבטק, אני הולך לבית שלך. אמר לו, אינתה, אין כתרוח. אומר, אתה איפה הולך? אומר, הולך לבית שלך. אומר, למה? הוא אומר, התפייסו ביניהם, הוא אומר, זה הגיע לבית וזה הגיע לבית. אמרו, רגע, מה עשינו? ככה לא לומדים. חזרו ביניהם, תראה איזה עמדת הענווה היה להם. איזה, זה היה גדולי עולם. אז יצא ממנו ספר בכתב יד, ממש בימים האחרונים, ספר שנקרא תפארת הלוי. תראו מה הוא מפרש פה על הפסוקים האלה. יש עליו עוד הרבה מעשיות. רוני ושמחי בציון, אומר, כשאדם צמא, עייף, חזר מריצה, לא שתה כמה שעות, היה חום אדיר, הלך לאיזה מסלול שם במפל דבורה או בנחל סורק, אני יודע מה, הלך שם לאיזה נחל, אחרי 3 שעות נגמר לו המים והוא צמא. אומר, אם יבוא עכשיו, ייקח בקבוק ויתחיל אחרי צום כיפור כאלה, לא עליכם, זה יכול לבוא לידי סכנה. מה הוא צריך לעשות? ירחץ את הפנים, ירחץ את הידיים, ירחץ את הרגליים, ישתה כוסית, אחר כך יוסיף עוד רביעית, ישתה עוד כוס, עוד כוס, לאט לאט ככה יוכל עד שזה יתעקל לו במאיים. אומר, אותו דבר הגמרא אומרת במסכת כתובות בדף סמך ב' על רבי חנינה בן חכינאי, כשאדם בא לבשר בשורה טובה, לא יבוא בפתאומיות, פתאום יבוא לך. לאט לאט, שוויה שוויה, למה הקדוש ברוך הוא מביא לנו בגאולה קודם כל בשורה טובה? שואל לציון, הנה נעם בירושלים ובשרת אין, קודם כל יבוא אליהו הנביא ויבשר לנו את הגאולה. הרי שיבשר לנו את הגאולה, אז יבוא המשיח. בשביל מה? יבוא המשיח עם אליהו באותו רגע, למה צריך 3 ימים לפני שמשיח תדכנו יבוא, אומר המדרש, יבוא אליהו ויבשר רגע לגאולה. בשביל מה? אלא שאנחנו נוכל לעכל את זה. למה אם לא? כמו אשתו של רבי חנינא בן חכינאי, איך שראתה אותו? ישר פרחה נשמתה. אומר הרב יחזקאל עזרא הלוי עליו השלום, הוא כותב כמה פירושים פה על הפסוק. פירוש אחד אני אומר לכם רק. אומר בהתחלה, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, בהתחלה רוני, רינה. אחר כך הקדוש ברוך הוא יוסיף. שלא יהיה רק משהו חיצוני, יהיה שמחה פנימית, אחר כך, ושמחי בציון. אחר כך מה כתוב? כי הנני בא ושכנתי בתוכך נאום השם. כשהקדוש ברוך הוא בא וגואל את עם ישראל, הוא לא בא בפתאומיות. הוא מביא לנו את הגאולה בחסד, הוא מביא לנו אותה ברחמים, הוא מביא לנו אותנו בנחת, בשובה ובנחת הקדוש ברוך הוא גואל את עם ישראל. לכן אמר, כי הנני בא, בהתחלה רוני, אחרי זה ושמחי בציון, כי הנני בא ושכנתי בתוכך נאום השם.
הגמרא אומרת, מספרת הגמרא במסכת סנהדרין דף צדיק ג' עמוד א', והזוהר הקדוש יש לך בפרשת וירא בדף קוף י' ג', וגם בזוהר הקדוש פרשת בלק בדף קוף פ' ו', וגם בזוהר הקדוש פרשת שלח לך בקוף סמך ת' וקוף עין ד', וגם בזוהר פנחס רש י' ד'. הזוהר הקדוש מפרש כאן בעצם את הסיפור של יהושע הכהן גדול, ומי שזוכר את הדרשות המתוקות של אור עינינו גאון ישראל חכם עובדיה עליו השלום, שכל מוצאי שבת כשהיה מגיע בהפטרת בעלותך, פרשת בעלותך, תמיד הוא היה חוזר על הסיפור של יהושע הכהן גדול. תמיד הוא לא ויתר עליו, אולי בגלל שהוא היה עיראקי והוא לא ויתר עליו, כי הרב יוסף חיים כותב גם בבן איש חי וגם בספר עוד יוסף חי, כותב בבן איש חי הוא מביא בפרשת וישב שהמנהג שלהם לעלות בערב ראש חודש טבת בימי החנוכה, לעלות על מצבת יהושע הכהן גדול. ובספר עוד יוסף חי הוא מביא שקברי גויים, אגם שכהן ראוי לכתחילה שלא יעבור במקום כזה בקברי גויים, אומר בכל זאת במקום מצווה מותר לו לעבור. אומר כגון מי? אומר כגון אנו הכהנים שבבגדד, שיכולים לעבור דרך איפה? דרך מצבת יהושע הכהן גדול, שלעבור שם היו חייבים לעבור בבית קברות של גויים. אז כבר מספרת שם בסנהדרין דף צדיק ג', אומר יהושע הכהן גדול היה לבוש בגדים צועים. מה פירוש בגדים צועים היה לבוש? אז רבותינו אומרים שהיה לו, שבניו היו נשואים לנשים פסולות, לנשים שלא הגונות. ברוך הבא, אני אסיים פה. אפשר להאריך עוד הרבה הרבה הרבה, הרב הגיע, נסיים בזה בדיוק. נסיים ממש בזה, לא את כל הסיפור, רק בקצרה ממש. שיהושע הכהן גדול, הגמרא אומרת עליו שזכריה הנביא ראה אותו, ראה איך שהקדוש ברוך הוא בא, ובא מלאך ואומר לו תסיר את הבגדים הצועים שלך. איזה בגדים צועים היו לו? אלא היו שם שני נביאי שקר, אומרת הגמרא בסנהדרין דף צדיק ג', ומסופר עליהם בנביא בספר ירמיהו פרק כ"ט, ובפרקי דרבי אליעזר קורא להם פרק למד ג', רופאי השקר. היו באים לנשות הכסדיים, והם באו בדמות של רופאים. איפה כואב לך? מה יש לך? והשם ישמור, היו הולכים איתם לדבר עבירה. הגמרא אומרת בסנהדרין צדיק ג', וגם במדרש תנחומה ויקרא ו', עד שבאו לאשתו של נבוכדנצר, נבוכדנצר, ויש אומרים ביתו, איך קראו לה? שימורת. בקיצור, השימורת הזאת, באו אצלה, מה היו עושים? היה שם שני נביאי השקר, אחאב וצדקיה. אחאב מגיע אצלה ואומר לה, את יודעת, הקדוש ברוך הוא בא אצלי והתנבטתי ואמר שאני צריך להעמיד ממך נביאים. אומר, מי, איך יבוא ממך נביאים? על ידי שצדקיה החבר שלי יהיה אצלך. למחרת צדקיה בא אצלה, אומר לה, את יודעת מי צריך לבוא ממך נביאים? אם אחאב יהיה אצלך. בקיצור, היו סרסורים אחד לשני לדבר עבירה, השם ישמור. עכשיו היו רואים נשים בהיריון ואומרים, אנחנו נביאים. אז אישה הייתה אומרת, אם אתה נביא, מה יש לי בבטן? הלא שבעה דברים מכוסים מבני אדם, אחד מהם, מה יש בבטן חברו? כך כתוב במדרש קהלת, דומה לזה בפסחים נ"ד. אז היו אומרים להם כך, יש לך בן. ולאישה היו אומרים, יש לך זכר, או הפוך. אומר, ואז אומר המדרש, אם היה הולדת זכר, אז האמא אומרת, היא אומרת, הנה, האמא אומרת, לי אמרו זכר, הנה נולד זכר. אז אומרת לחברות שלה, הנביא אמר לנו, אמר לכם סתם, לא אמר לי, אמר לי זכר. ואם היה הולדת נקבה, אז היו אומרים לחברות, בטח, הוא אמר לנו שתלדי נקבה, מה השאלה בכלל? רק לא רצה לחזב אותך, אמר לך זכר. וכך היו נשמעים לו בעוונות הרבים. אומר המדרש, כך היה בארץ ישראל, וככה כשירדו לבבל, עד שהגיעו לנבוכדנצר, וכשבאו לביתו או אשתו, זה שני גרסאות בדברי חז"ל, אמר להם, בסדר, אני צריכה לשאול את נבוכדנצר. באו שאל, אומר, טוב, כשפעם הבאה שיבואו, תביאו אותם אצלי. כשבאו אצלה, עוד הפעם, הוא לא, בואו לנבוכדנצר. הגיעו לנבוכדנצר, אתם ככה אמרתם? בטח ככה אמרנו. מי אמר לכם את זה? הקדוש ברוך הוא, התנבאנו, נבואת השם. ואלו אלוהיכם שונא זימה הוא, איך אתם ממציאים המצאות?
ואם אתם בטוחים במה שאתם אומרים, אביא לכם כבשן אש, תיכנסו בו ונראה. אם אתם צדיקים כמו חנניה, מישאל ועזריה, אז לא ייגע בכם האש, אבל אם אתם חרטברטה, אז ייגע בכם האש, אכלה אתכם, חלילון. אומרת הגמרא, נכנסו לתוך הכבשן ולא היו לבד. אמרו, כבוד הרב, כבוד המלך, לא היינו לבד, היינו יחד עם מי? עם יהושע הכהן גדול. וככה קראו גם לו. והוא נכנס איתם. אומרת הגמרא, ביהושע, הם ישר נשרפו כליל. הלכו כפרה, נעשה להם השכבה אחרי השיעור. אומרת הגמרא, אבל הוא נבוכה, הוא עלה בשלום, יהושע הכהן גדול, נשאר שלם. מי ירד להציל אותו? אומר הפרקי דרבי אליעזר, מה נשרף לו ככה, כמה שערות. הגמרא אומרת שנשרפו לו הבגדים, יש לי בזה עוד רשע שלמה, למה הבגדים והשערות לא כאן המקום. רק נסיים בזה את הסיפור. ירד, אומר המדרש בפרקי דרבי אליעזר, ירד המלאך מיכאל להציל אותו. הזוהר הקדוש אומר שירד מלאך ממתת להציל אותו. ובמדרש הנעלם וירא קופיות ג' כתוב שהמלאך שממונה על צרור החיים בעולם הבא, שמה, הוא ירד להציל אותו. יש כמה דעות. ואני שאלתי, למה מלאך מיכאל ירד להציל אותו? מי היה הכי מתאים שירד להציל אותו? יפה מאוד אמרתם, גבריאל. כיוון שגבריאל מלאך של אש, הוא ירד ויציל את יהושע הכהן גדול. למה ירד המלאך מיכאל? אז היום בדרך לברית היינו בביתר, אז בדרך אני חשבתי על הקושיה הזו, עלה לי תירוץ יפה. אנחנו אומרים כל בוקר, מיכאל, כהן גדול, שר והאפוטרופוס של ישראל. אז אמרנו בסייעתא דשמיא, נאה ליהושע, כהן גדול, שיבוא ומי יציל אותו מהכבשן האש? המלאך מיכאל הכהן הגדול. יבוא כהן גדול ויציל את הכהן גדול. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. זכה ונלווה רוני ושמחי בציון בגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. בכבוד כבוד ידידנו הגאון רבי יצחק, בכבוד. תגיד, ברכתי שהכל? אברהם על כל ברכותיו יחוס ויחמול על נפש רוח ונשמה של הבחור הכשר אלירן בעל חסד, אלירן אליהו בן לימור לאה, שהשבוע פקידת 11 חודש שלו. הוא השם תניחנו בגן עדן, ובכל בני ישראל שוכבים עמו, בכלל רחם וסליחות, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. בכבוד, כבוד הרב.